מה נשמע? תגידו שלום לאורי, אנחנו ב-GT3 שלו סוף סוף. אנחנו בדרך לאוטוזילה, אירוע ההשקה שלהם, אירוע ההשקה של המקום החדש שלהם. אנחנו הולכים לראות שם קודם כל את ה-GTR ואת המקום המדהים של ווליד ואת המכוניות המפחידות שהולכות להיות שם. הולך להיות שם משהו פסיכי לגמרי. אז בלי דיבורים מיותרים, יאללה מתחילים! הגיע עם הלמבורגיני שלו, זה לא היה צפוי בכלל כרגע. מה המצב? בוא אני נכנס איתך. הכל בסדר? אנחנו נמצאים עם ה-GTR של אבו עלי, אלפא 9. GTR, אלפא 9, מכסה קרבון, סקסית בטירוף. חברים, חבר קבוצה חוגג יום הולדת, ביקש שיפרגנו לו? פרגנו לו, IMC זה משפחה. איזה אאודי S5, אני חולה על רכבים שהם מונמכים עד הסוף. דור, איפה אתה? תביא את הטלפון שלך, בוא, תביא את הטלפון. שים את זה מתחת. וואלה, כן. צמוד. שתי טלפונים נכנסים מתחת לזה. בוא נגיד טלפון לפני שנתיים עם השיעור הרבה. אתם רואים את זה? הדבר הזה מסתבר, קודם כל ג'אנטים נראה לי 24, וזה כרגע האופנוע הכי יקר בישראל, מעל חצי מיליון שקל האופנוע הזה. הציפוי החדש של אוטוזילה, ציפוי מטורף ויחיד בארץ. האם ראיתם פעם דבר כזה? תגידו לי, האם ראיתם פעם ציפוי מטורף כזה? וואו, נראה לי זה אשכרה צבע. עכשיו שאני רואה ומרגיש את זה, זה אשכרה הצבע. תסתכלו איזה תמונה נועם עשה, ועכשיו אתם הולכים לראות את זה, זה מסך מלא. בתאורה הזאת, המזרטי גרנד טוריסמו החדשה של סף, נראית מדהימה, קודם כל בצבע שחור מט, עם ריפוד חום, וטאצ'ים שחורים. איזה כיף, המזרטי, הרכב עם הסאונד הכי מושלם שיש. בוא נתניע אותו. אתם שומעים את הסאונד הזה? אתם שומעים את הסאונד הזה? אתם שומעים? תלחץ. עכשיו צריך לשמוע. פי 8, 4.7 ליטר, אטמוספרי! איזה כיף, איזה כיף לשמוע את האטמוספרי מהמזרטי, הסאונד הכי יפה שיש. הלמבורגיני, אוריקן, פרפמונטה, כרגע היחידה בארץ. בצבע סגול מט זוהר, קשה להגדיר את הצבע הזה, אבל צבע כזה מטורף. עם ג'אנטים, ברונזה, רכב פסיכי לגמרי, עם שתי אגזוזים, יציאות אגזוזים ענקיים, ואני מרגיש את החומר כל כך. ואם לא הבנתם עד עכשיו מה זה אוטוזילה, אז אוטוזילה זה סדנה שמצפים את הרכבים שלכם. כלומר, אם זה PPF או מדבקות צבע וכדומה. איזה מטורף, איזה.
זה בהחלט כאב לי. זה הרכב שהיה של אורי, עכשיו אתה קנית רכב חזק בטירוף שנשמע מדהים. אתה אוהב אותו? מאוד. איך אפשר שלא? R8. אתם לא מבינים, יש לאאודי ארס 5 טון סופר צ'ארג'. יאללה חברים, תודה רבה לאוטוזילה, איזה אירוע הם הרימו. טוב חברים, זה הכל היום, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב, כנסו לאוטוזילה אם אתם צריכים משהו, לינק למטה בתיאור, ונתראה בסרטון הבא.